אבל אחרי שסיום השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח צפונה. כלומר, זה בטווח של חודש. סיום השלב העצים? כן, עד חודש. זה קרוב מאוד. אם יהיה הסכם, הוא יהיה הסכם לפי התנאים שלנו, והתנאים שלנו, כן? התנאים שלנו הם לא לסיים את המלחמה, לצאת מעזה ולהשאיר את החמאס על כנו. אני מסרב להשאיר את החמאס על כנו. אנחנו צריכים לחסר... 想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。